דף י"ט מתחילים בעזרת השם במשנה. תלמיד חכם שעוסק בתורה, תורה נמשלה רילה לאש עסוק אומר בירמיה, הלוקו דברי כאש, נאום השם. לכן אה, זה יכול להיות יותר מצוי תלמיד חכם שהוא בא לידי רתיחה. לכן אומרים חז"ל במסכת תענית, דף דף עמוד א', אומר רבה כשאתה רואה תלמיד חכם שהוא כועס, אז תדון אותה לכף זכות כמו שרש"י מסביר, כי התורה היא זה שרותחת בקרבו, רש"י אומר שיש לו רוחב לב מתוך תורתו, הוא משים ליבו לליבו יותר משאר בני אדם, וצריך לדון אותו לכף זכות. בסדר, אבל ללכת ולהיות תלמיד של כזה רב, צריך ממש מסירות נפש. מביאה הגמרא במסכת ברכות, תס"ג עמוד ב', שבבית מדרשו של... רבי ענאי לימדו מלשון הפסוק ומיץ אף יוציא דם, כך יש פסוק שאומר ומיץ אף, אדם שמוצץ את הכעס, דהיינו הוא סופג את הכעס של רבו, הוא יוציא על ידי זה, הוא יקבל מתנה את המושג שנקרא דם, הוא ידע להבחין בין דם לדם. המערש"א בסוף מסכת ברבת בתרא כותב שגם מקרים שמספק החכמים מטמאים מראה כזה של דם, הוא ידע להבחין שזה דם טהור. זה דבר גדול מאוד שאדם יכול לזכות אם הוא יהיה מוכן לשתוק כשרבו כועס ולהמשיך לעסוק בתורה אצל אותו רב שיכול לקנות ממנה חוכמה. הגמרא מביאה שם במסכת תענית שאפילו שתלמיד חכם מטבעו הוא יותר משים לליבו משאר בני אדם, אומר אבינה הוא צריך ללמד את עצמו להיות יותר בניחותא. כמו שהפסוק אומר, הסר כעס מליבך והעבר רעה מבשריך. אנחנו פותחים עכשיו נושא חדש, מראות של דמים. איזה דם טהור, איזה דם לא. אומרת המשנה, חמישה דמים טמאים באישה. יש חמישה מיני מראות, גוונים של דמים באישה, שהם טמאים. האדום והשחור, וכקרן קרקום, כמו... כשיש גינה של, צ, של צמחים קר, של קרקום, בזמן שהשמש זורחת עליהם מהזווית, יש שם מין מראה אדמומית כזאת. הגמרא תבהר שזה הכוונה דווקא ל, לשורה האמצעית, כמו שאנחנו נראה בהמשך. הגוון הזה הוא גם כן גוון טמא. וכמימי אדמה, כמו מראה של מים שמעורבים עם אדמה, גם פה הגמרא תבהר בדיוק איזה אדמה מדובר. וכמזוג. כמו מראה של יין אדום שמזוג במים, זה החמישה מראה, מיני מראה שמטאמים. בית שמיים מוסיפים והם אף כמימי טילטן, כמו מראה של מים ששרו בהם את הצמח שנקרא טילטן, ראיתי שמפרשים שזה הכוונה למה שנקרא היום חילבה, וכמימי בשר צלי, כמו מראה המוהל שיוצא מבשר כשצולים אותו. ובית הלל מתארים בשני הסוגי דמים האלה. דם הירוק, הכוונה ירוק כמו אתרוג ולא כמו קרטי. ככה תוספות הוא בעמוד ב' כותב שם, בתוספות הראשון. עקבה בן מהללל מטמא וחכמים מתארים. אמר רבי מאיר, אם דם ירוק אינו מטמא משום כתם, הוא מטמא משום משקה. הגמר הטבר למה הוא מתכוון? רבי יוסי אומר, לא כך ולא כך. הוא לא מתאמן לא משום כתם ולא משום משקיע. הגמרא תבהר שזה בעצם דת הנקמה באמת, רק שרצו ללמד אותנו שמה שאמרו החכמים זה רבי יוסי, כדי לומר דבר בשם אומרו. איזה הוא אדום? מה זה נקרא דם אדום? יש הרבה גוונים של אדמומיות. מגדירה את זה המשנה כדם המכה, כמו דם של חבורה. מה זה דם שחור? יש גם גוונים בשחור. כחרת, כמו צבע שחור שמכינים ממנו דיו. עמוק מכאן, אבל אם הוא יותר כהה, שחור יותר כהה, טמא. זה ודאי טמא. אבל אם דהה מכאן, אם זה יותר בהיר השחרוריות הזאת, טהור. עכשיו, וכקרן קרקום, כברור שבו, כמו העלים שהאדמומיות של הקרן, של האור, ברורה וזוהרת שם. וכמימי אדמה, איזה סוג? מבקעת בית כרם. ששם, איך רואים את המראה הזה? הוא לוקח את האדמה של בקעת בית כרם ומציף מים על האדמה עד שהמים נספגים באדמה ומכסים אותה והוא מערבב את המים עם החול עד שהמים נהיים עכורים זה הגוון. וכמה זוג מה זה? כמה מים וכמה יין? שני חלקים של מים וחלק אחד של יין זה צריך להיות דווקא מן היין השרוני דווקא מהיין הזה. אומרת הגמרא אתה מתחיל מזה שאתה אומר שיש חמישה מיני דמים טמאים באישה. מי אמר שיש בכלל דם טהור באישה? אולי כל דם שיוצא מהאישה הוא טמא. מינא לנדהיכא דם טהור באישה דלמא כל דם דעתי מינא טמא. אמר רבי חמא בר יוסף, אמר רבי הושעיה, לומד את זה מפסוק, אמר קרא. פסוק אומר שבמקרה שיש סנהדרין בלשכת הגזית בבית המקדש אז אין בעיה, כי פלא ממך דבר למשפט בין דם לדם? אתה מתפלא, יש לך ספק לגבי, אה, בין שני סוגי דמים? מה הבעיה? לך לסנהדרין והם יפסקו לך. מה יהיה לך? מה על לך? עכשיו, מה, מה יש להסתפק בין דם לדם? אם כל הדמים טמאים, אז אם אתה רואה שיש דם זה ודאי טמא. אלא מה? חייב להיות שזה הכוונה. יש דם טמא ויש דם טהור. שם עוד כתוב יותר, כתוב שהרי סנדרין דובר פה על ציבור של חכמי ישראל, שכל אחד אומר את דעתו, ובסוף מחליטים לפי הרוב. אם יש אחד מה... מהסנדרין, שם כתוב שאם יש אחד מהסנדרין, הפסוק שם, שאנחנו מדברים לגבי כי יפלא ממך דבר, שאותו אחד, אחד מהסנהדרין לא רוצה לשמוע לכל דברי הסנהדרין מה שהם פסקו, כי הוא חכם. הוא גם כן זקן, אבל הוא ממרא את דברי הסנהדרין, כי הוא סובר אחרת מהם, הוא לא רוצה לקבל את מה שאמרו הרוב. שם כתוב את הדין של זקן ממרא. אבל בכל אופן רואים מפה שיכול להיות ספק, סנהדרין פוסקים על הדם שזה טהור, והוא פוסק אחרת מהם. אז סימן שיש דמים טהורים ויש דמים שלא, אז זה הראייה שיש דם טמא. בין דם טהור לדם טמא. שואלת הגמרא אלא מעתה, מה אתה אומר שאם שח... כתוב בין דם לדם חייב להיות שיש מושג גם של דם טהור וגם של דם טמא? אז מה שכתוב בין, בין נגע לנגע, נגע, צרת, ברגע שיש לו שם נגע זה אומר שהוא בוודאי טמא. האחי נעמי, תגיד שהזקן ממרן נחלק עם הסנדרין בין נגע טמא לנגע טהור? הרי נגע זה ודאי טמא. וחיטא עם האחי נעמי, אם תגיד שבאמת יכול להיות נגע שהוא טהור, נגע טהור מי סתם נגע הוא טמא. אם הוא טהור לא נקרא שם נגע. וכי תימא שיש נגע טהור, מתי? מה שהפסוק אומר, שאם היה, אדם רואה פתאום כתם לבן על הגוף, זה נקרא נגע צרעת. בודקים את זה, אם יש בעצם נגע צרעת? אז יש, יכול להיות שזה טמא. אבל אם כולו הפך להיות לבן, כל הבן אדם, כולו הפך לבן טהור. אם כל הגוף של המצורע נהיה לבן, הוא נהיה טהור. אז רואים שאפילו שיש פה נגע, הוא טהור. זה לא ראייה, כי זה לא נקרא נגע, כשכולו הפך לבן. ההוא בוהק מקרי. זה נקרא בוהק, מלשון לבן ובוהק. אבל זה לא שם נגע, נגע זה טמא, אלא מה שהכוונה אומרת בין נגע לנגע, זה הכוונה שכל פה, זה, כולם טמאים. אלא מה? בין נגעי אדם לנגעי בתים ולנגעי בגדים, שכל אחד מהם יש סוג אחר של דין נגע. אז זה בין נגע לנגע, השניהם טמאים. וכולם טמאים. אך הנעמי, גם פה לגבי בין דם לדם, מדברים פה על שתי סוגי דמים טמאים. בין דם נידה לדם זיווה. וכולם טמאים, מי אמר לך שבכלל יש כזה מושג שנקרא דם טהור? אומרת הגמרא, זה לא דומה דם לנגע. היי, הימי, בישלמתם בנגע לנגע איכא לה יכול להיות שהזקן ממרך חולק עם הסנהדרין לגבי אחד מהנגעים האלה. אבל, איך, מה, מה יכול להיות מחלוקת ביניהם? ככה, בנגעי הדם יכול להיות שהוא נחלק, הוא בפלוגתא דרבי יהושע ורבנן. מה נחלקו רבי יהושע ורבנן? דתנן. שנה אומרת, שכשאדם יש לו כתם לבן על העור של הגוף, זה נקרא נגע צרת, אבל עדיין לא אומר שהוא טמא. יש סימני טומאה בנגע. מה אחד מהסימנים? אם יש שיער לבן, שהשיער בנגע הפך להיות לבן. הוא בהתחלה לא היה לבן, והוא הפך להיות לבן. עכשיו, מה יעדין אם בארץ קודם לשיער לבן? זאת אומרת ככה, אם בארץ קודם לשיער לבן, אם בהתחלה הבן אדם היה לו שיער לא לבן על העור, ונהיה לו נגע לבן, ואז השיערות הלבינו, זאת אומרת הבערת, הנגע קדם לפני שנהיה לו שיער לבן, קודם היה לו כתם לבן. אז כולם יודעים שזה יהיה טמא, הנגע טמא. ואם שיער לבן קדם לבערת, אם כבר היה לבן אדם שיער לבן ואז נהיה לו את הכתם הלבן של הבערת, אז, כן, והכתם מקיף את השיער הלבן, אז טהור. עכשיו, אם הוא ספק, לא יודע מה קדם למה, יש בזה מחלוקת. לפי תנא קמא הטמא, רבי יהושע אומר, כהה, מה זה כהה? אמר רבה, כהה וטהור. זאת אומרת שנחלש המראה שלו והוא טהור. אז יכול להיות שבזה נחלקו הזקן כן, מאמרה והחכמים, מה אנחנו פוסקים לגבי אם יש ספק אם קדם אה, בערת לשיער לבן, כשיש ספק ממה קדם למה, יכול להיות שבזה הוא נחלק. זה לגבי נגעי אדם, יכול להיות שיש ספק. מה יכול להיות ספק בנגעי בתים? יכול להיות שהם נחלקו כהפלוגתא, מחלוקת ביניהם היה כמו המחלוקת שאנחנו רואים בין רבי אלעזר ברבי שמעון ורבנן, דרבי אלעזר ברבי שמעון ורבנן, דתנן המשנה אומרת, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר לגבי בית שרואים בו פתאום כתם נגע צרעת על הבית, כמה הגודל של הנגע צריך להיות? שיעור כגריס, בסדר. עכשיו, אומר רבי אלעזר ברבי שמעון, לעולם אין הבית טמא עד שיראה נגע בגודל גריס על אבן, על, על קיר זאת. זאת אומרת, יש פה אה, זווית של שני קירות, ובקרן ובק, זווית יש גודל של גריס בקיר אחת, וגודל של גריס בקיר שסמוכה לו באותו זווית, ואז בעצם זה ברוחב של שני גריסים, ובגובה של גריס אחד. אז זה טמא. לעולם מן הבית 100 עד שיראה כשני גריסים על שני אבנים. שגם בשני הקירות צריך שזה יהיה, כל קיר צריך שיהיה אבן שונה, ורק אז זה טמא, בשני קוטלים, בקרן זווית, ואז נמצא שכמה האורך של, ה... של כל הנגע בשני הקירות, כל קיר זה כגריס, אז זה ש... כשני גריסים, ורוחבו, הגובה, זה כגריס. ועל זה באמת אנחנו אומרים שזה טמא, אבל חכמים זורים שזה טהור, אז בזה נחלקו הזקן ממרא והחכמים במחלוקת הזאת, אז יכול להיות שהם נחלקו. עכשיו, מה הייתה מדי רבי אלעזר ברבי שמעון, מה, כזה מין נגע? חייב שזה בדיוק יהיה בזווית, ועל קיר הזאת, ועל הקיר שכנגד. מה, מאיפה הוא לוקח את זה? כי כתיב לגבי נגעי בתים, הפסוק שם מתחיל, הוא מראהן שפל מן הקיר. אז כתוב קיר לשון יחיד, קיר אחד. מצד שני וכתיב באותו פסוק, והנה הנגע בקירות הבית. לשון רבים, שני, שתי קירות. איך, זה סתירה? אייף, הנגע צריך להיות בקיר אחד או בשתי קירות? אז אומר אבי אל עזב רבי אלעזר ברבי שמעון, איזה הוא קיר שהוא כשני קירות? ואומר, זה הקיר שהוא בקרן זווית. והנגע נמצא בשילוב של שניהם ביחד. אבל אם זה קיר אחד, מצד אחד, אם זה רק קיר אחד, לא. מצד אם צריך שזה מצד אחד שני קירות, מצד אחד קיר אחד. אז כשזה בזווית, זה משלב את שניהם. זה מה שיכול להיות מחלוקת בין הזקן ממרה, כמו שאמרנו, לבין החכמים לגבי נגעי בתים. מה יכול להיות המחלוקת ביניהם בנגעי, בת... בנגעי בגדים? בפלוגתא דרבי יונתן בן אבטולמוס ורבנן. במה נחלקו? לטניה, רבי יונתן בן אבטולמוס אומר, מניין לפריחת בגדים, אנחנו יודעים שאם אדם היה לו כתם לבן של נגע צרעת על האור של הגוף, יכול להיות שהוא טמא אם היה בו סימני טומאה. אבל אם כולו נהיה לבן, פרח הנגע בכולו, הוא נהיה טהור. מה היה הדין בבגד אם הכתם הלך על כל הבגד הכתם הזה? גדל על כל הבגד. אז יש מחלוקת. מניין לפריחת בגדים שהיא טהורה? לומדים את זה בגזרה שווה. נאמר קרחת וגבחת בניגי בגדים, כתוב לשון קרחת וגבחת. ונאמר קרחת וגבחת בניגי אדם. לומדים גזירה שווה מאדם. מה לאלן, כמו שבנגעי אדם הדין הוא שאם פרח בכולו, אם כל גופו של מצורן יהיה לבן, אז הדין הוא שהנגע טהור, אז אף כאן בנגעי ונמנע פרח בכולו טהור הנגע. וזה דעתו של רבי יונתן בנב תולמוס, אבל חכמים חולקים עליו ומטמאים את הבגד שפרח הנגע בכולו. ובזה נחלקו הזקן והחכמים זה יכול להיות גם מחלוקת בנגעי בגדים. טוב, בכל אופן אנחנו אומרים שלגבי נגעים יכול להיות שיש מחלוקת בין זקן ממרא לבין החכמים, אבל לגבי דם, איך יכול להיות שיש ביניהם מחלוקת? אלא אחא, היא דם טהור לקה, לקה אם דם טהור לכה. האם תאמר שכל דם הוא טמא, ואין כזה מושג של דם טהור? במה היא מה יכול להיות שהזקן ממרא חולה כנגד החכמים? אלא סימן שיש כן דם טמא ודם טהור, זה הראייה שגם יש דמים טהורים. שואלת הגמר נכון. יש דמים טהורים? ראייה טובה, אבל מאיפה אתה יודע מה הדמים הטמיים ומה הדמים הטהורים וממה ידעני טהורים ואנא טמאים? אמר רבי אבו דאמר קרב, המלחמה שהיה בין ישראל למואב. ויראו מואב, הגרסה שם, מנגד את המים אדומים כדם. אדומים כדם, מה מחשתם הוא דווקא אדום? למי ימרד הדם אדום הוא, ואם יש לך דם שהוא לא אדום, אז זה לא נקרא דם, וכל הרשימה פה זה דם אדום. שואלת הגמרא, איפה? זה רק אדום? אין מה אדום, דווקא אדום שבאדומים יהיה טמא, ותו לא. איפה תמר הבט שער המראות האדומיות שיש במשנה? מתרצת הגמרא אנחנו רואים שיש כמה סוגי דמ, אדומ, דומ, דמים. אמר רבי הוא אמר קרא לגבי דם טמא, כתוב שם פעמיים את המילה דמאה. עכשיו זה שתיים כפול שתיים, כי פעמיים כתוב דמאה לשון רבים. פעם אחת כתוב והיא גילתה את מקור דמאה. ופעם אחרת כתוב, וטהרה ממקור דמיה, כתוב פעמיים את המילה דמיה. הרי כאן ארבעה דמים, ארבע, ארבעה מיני דמים שהם טמאים. שואלת הגמרא, והנן חמישה תנן. חמישה דמים טמאים, זה המשנה אומרת, אמר רבי חנינה, הדם החמישי זה דם שחור? הוא לא דם שחור. בעיקרון במקור דם אדום הוא, אלא שלקה הוא התקלקל. לכן לא צריך ריבוי לומר שהוא נחשב טמא, כי הוא בעצם דם אדום. תעניין אמי אחי, שחור, כחרת. כמו צבע שחור שמכינים ממנו דיו, אבל אם הוא יותר כאה, ודאי שהוא טמא, עמוק מכאן טמא, אם הוא דהה, אם הוא בהיר יותר מכחרת, אפילו אם הוא ככחול, כחול שצובעים את אותה עיניים, באנשים, כחול, שהוא דומה לשחור, בכל זאת הוא יהיה טהור, כי הוא לא שחור כחרת. ושחור זה אדם השחור שעליו אנחנו עוסקים. לא מתחילתו הוא משחיר, לא כשהוא נמצא בגוף של האישה הוא כבר היה שחור, אלא בהתחלה אדום הוא היה. וכשהוא נעקר מהגוף הוא מתקלקל ואז הוא משחיר. משל לדם מכה, שמהמכה יוצא דם, כשהדם נמצא בגוף של האדם, הדם הזה הוא אדום. וכשנעקר על ידי המכה הוא מתקלקל והדם הזה משחיר. אמרנו במשנה בית שמאי אומרים אף כמימי טלטן וגם כמימי בשר זה גם כן עכשיו אדמומיות וזה מטמא שואל את הגמרא ולטלו לבית שמאי דמי דמא הרי כאן ארבעה מיני דמים אז איך הם נוסיפו עוד שניים? מתרץ את הגמרא שני תירוצים תירוץ ראשון מביתה המה לטלו כן בית שמאי באמת צוברים שלא לומדים מהריבוי של דמי דמא אלא יש לימודים נוספים ומהם לומדים גם עוד שתי מראות זאת אומרת, לומדים באמת דמיה דמיה, אבל יש עוד לימודים שמהם לומדים עוד מראות. ויבית אימה איתלו, באמת בית שמאי כן לומדים את הריבוי של דמיה דמיה. אבל מי לא אמר רבי חנינא, למשל על דם שחור, הם אומרים שהוא אדום, הוא אלא שלקה, הוא התקלקל והוא נהיה שחור. אז לא צריך פסוק מיוחד לרבות אותו. אם כן, אחא נעמי, גם שני הדמים האלה שבית שמאי סייפו, הם סוברים שכל אחד מהם בהתחלה הוא היה אדום. מילקה הוא דה לקרק, הוא התקלקל ולכן הוא השתנה הצבע שלו, לא צריכים פ לרבות אותו. למדנו במשנה שבית שמאי אומרים גם כממי טילטן וגם כבשר, כממי בשר צלי, מטמים. ובית הלל מטהרים. שואל תגמי אומרים נכון? <אח> רק בית שמאי מטמים. בית הלל כנראה סוברים כמו שאר החכמים. בית הלל מטהרים. היינו תנא קמה, אז במה הם חולקים? על תנא קמה. בית ארץ תגמיה הם כן חולקים. איכא בין היו, ההבדל בין תנא קמה לבית הלל, לטלות. לפי בית הלל הם מטהרים לגמרי. אבל לפי דעת נא קמה, הם רק אומרים שיש ארבע, ארבעה מיני דמים טמאים. אבל על הדמים האלה הם לא אומרים שהם טהורים, כי זה ספק. ולכן אם זה יהיה תרומה, שאני, אם האישה הזאת אחרי שהיא ראתה את המיני דמים האלה היא נגעה בתרומה, אנחנו נגיד שהתרומה ספק טמאה. למדנו במשנה הירוק, עכביה בן מהללל מטמא. שואלת הגמרא הרי יש רק ארבעה, ולת לילה עכביה דמא דמא, לומדים מזה שיש רק ערי ארבעה מיני, הרי כאן ארבעה מיני דמים טמאים, איך הוא מרבה את הדם הנוסף? מתרץ את הגמרא השני, תירוצים, תירוץ ראשון היא באי תעימה לטלי, כי באמת יש לו לימוד נוסף שהוא לומד מראה נוסף. היא באי תעימה איטלי. הוא באמת מסכים שיש רק ארבעה לימודים. אבל מי לא אמר בחנינא לגבי דם שחור שבמקור הוא היה אדום הוא, אלא שלקה והתקלקל ולא צריך פסוק לרבות אותו. אך הנמי גם הדם הירוק, מילקאו דלקי הוא היה אדום במקור והוא נהיה ירוק. אמרנו המשנה וחכמים מתארים את אדם הירוק. כשאולת הגמרא היינו תנקמה, בדיוק כמו תנקמה גם כן לא מנעו את אדם הירוק, מה מוסיפים חכמים, במה הם חולקים? איכא בעיני הוא לתלות, כי הרי חכמים ממש מתארים. אבל תנקמה רק לא מנע את זה, הם לא מתארים לגמרי, מסורים שזה ספק תמיר. אמר רבי מאיר, אם אינו מטמא משום כתם, הצבע הירוק מטמא משום משקה. לא הבנו מההתחלה מה הוא מתכוון, אז עכשיו הגיע הזמן להסביר. אמר רבי יוחנן, ירד רבי מאיר לשיטת עכווה בן מהללל וטמא. רבי מאיר סובר לטמא, שדם ירוק טמא. מה פירוש הוא אמר שזה לא טמא? הוא עכשיו, לפי דעת חכמים שחולקים על עכווה בן מהללל אומר, אליכם אני רוצה לדבר. את, אני סובר כמו עכווה בן מהללל, שהדם הזה, מה איתו? הוא טמא. אבל אתם שאתם מתארים אותו, ואחיקה אמר לו, לא לרבנן, אני רוצה לומר לכם משהו. נהיד איך דקא משכחת כתם ירוק אמנה לא מתמיתו. אני יכול אולי להסכים איתכם, שאם אנחנו מוצאים כתם על החלוק של האישה בצבע ירוק, לא נגיד שזה דם, נגיד שזה מהצבעים שהילדים שיחקו. זה לא מגיע מהדם. בסדר. אבל איך דקא חזיא? דם ירוק מגופה, היא רואה דם ירוק מגופה. גם זה אתם אומרים שלא יטמא? זה אני סובר, גם אתם צריכים להגיד שתטמא. שאלת הגמראי, אחי, אם מדובר פה דווקא בראייה של דם, אז, אז, אז מה הוא אומר להם? אם אינו מטמא משום כתם, מטמא משום משקה. משקה? משום רואה? דם, נידעת. זה מה שהסיבה שאתה, שאתה רוצה שהם יטמאו מבית. למה אתה אומר משום משקה? אלא אומרת הגמרא הסבר אחר, אחי כאמר להוא. זה מה שרבי מאיר התכוון לומר לחכמים. נהי איך דכחזי אדם ירוק מעיקר לא מתמיד הוא. אתם סוברים שאם אישה פתאום רואה אדם ירוק, היא טהורה. זה לא דם. דם ירוק זה לא נקרא דם. אבל איך דכזי אדם אדום. ועדיין היא טמאת, היא ראתה אדם אדום. ועד חזי אדם ירוק, בהמשך היא ראתה אדם ירוק. תטמא. אדם וכלים וטהרות שיגעו בדם הירוק. למה? שנגיד שהדם הירוק, נכון שזה לא נחשב דם לטמאת הנידה. אבל זה נחשב אחד מהמשקים שיצאו מגופה של האישה ענידה. אם אישה ענידה אה, ירקה ומישהו בא, יניח אה, איזשהו מזוודה על גבי הרוק הזה, המזוודה נטמאת. למה? כי הרוק של הנידה, זה נחשב מעיינות הזב ונידה בעניין הזה אותו דבר, זה מטמא. אז תגיד שהדם הירוק הזה גם כן יטמא. גם מי רגליים של נידה מטמא. אז אולי גם הדם הירוק הזה יטמא. תטמא, מי דידה? והמשקה זב וזבה. ורבנן הם אומרים לא. המראה הירוק הזה לא מטמא אפילו לא כמו משקה זב וזבה. למה? כי המקור לטמא משקה של זב וזבה, ולפי זה גם נידה, זה צריך להיות דומיה דה רוק. זה צריך להיות דמה למשקה של רוק, מה יש ברוק? מה רוק שמתעגל ויוצא, זה לא מטפטף מהפה כל הזמן רוק, אלא זה מצטבר בתוך הפה, ואז אחרי זה הוא יוצא. אף כל דף, דו... מתי הוא מטמא משקאות של נידה, דווקא שמתעגל ויוצא, להפוקי אי דם, זה אין מתעגל ויוצא, אלא הוא מטפטף כל הזמן, אז זה למעשה לא מטמא ברגע שהוא לא דם. שאת הגמרא יחי שעפרי כמרי לרבנה לרבי מאיר, נו no, אז למה באמת רבי מאיר מטמא? באמת חכמים נראה דברים של טעם. אלא אומרת הגמרא, חיכה אמר לו, רבי מאיר אמר לחכמים, גם לפי דעתכם שאתם אומרים, שאם היא ראתה דם ירוק זה לא מטמא אותה. בכל זאת, למה זה לא מטמא אותה? כי זה לא נחשב דם. לבי כמשקה להכשיר את הזרעים? הרי יש כלל שפרי שצמח על גבי העץ, גם אם יגעו בו כל הטמאים שבעולם לא מטמאים אותו, מחבר לעץ, נתלש מהעץ, הוא גם כן לא מקב יש חוק של התורה שבשביל שהוא יהיה מוכשר לקבל טומאה צריך לשטוף אותו במים או באחד מהמש... מהשבעה משקים. שראשי תיבות של זה זה יד שחת, דם, והמילה דם זה ראשי תיבות דם ומים. אז דם גם כן מטמא, גם מכשיר לקבל טומאה. אז אולי נאמר שאפילו שזה לא דם אדום אלא דם ירוק שזה יכשיר לקבל טומאה. ורבנן הם אומרים לו, דם ירוק לא מכשיר לקבל טומאה את הזרעים. למה? כי איזה, למה, איך אנחנו יודעים שדם הוא נקרא משקה להכשיר את הזרעים? כי כתוב, ודם חללים מי ישתה, דם הרוגים. רואים שזה ישתה, הכוונה, שזה נחשב משקה. אבל בשביל זה צריך שזה יהיה דם כמו הרוג. זה צריך להיות דווקא דם אה, אדום. ולקע, פה זה לא אדום, ולכן, אז זאת אומרת, הדם הירוק הזה, הוא לא דם של... של ההרוג, כי זה צריך להיות דווקא דם שה... שהנפש יוצאת בו, שאדם מת על ידי אדם הזה, אבל דם של... הירוק ודאי שלא מוציא את הנפש כשהדם הזה יוצא. שאלה גמרא, יחי שעפיר כאמרו אלי רבנן לרבי מאיר, אז למה באמת רבי מאיר סובר שדם ירוק מכשיר, זה הרי לא נחשב מהדמים שהנפש יוצאה בהם. עונה הגמרא אלא אחי כאמר, כאמר להוא, זה מה שרבי מאיר התכוון להגיד לחכמים, שדם נידה לא נחשב. מש... אמר ככה, אפילו שדם נידה לא נחשב משקה, אילפואה בגזרה שווה. בואו נלמד שהדם הזה כן יחשב משקה בגזרה שווה. כתיב אך על גבי דם, פסוק אומר, שלחייך פרדס רימונים. מה פורה שלחייך פרדס רימונים? שלחייך, מה שהדם שנשלח ויוצא מגוף האישה, יש לו, האישה שומרת על עצמה בזמן שיש לה דם. פרדס רימונים, היא שומרת על עצמה כמו פרדס של רימונים שלא נותנים לאף אחד להיכנס לשם, היא שומרת על עצמה להיות אה, באותו זמן אה, סגורה, מלהזדקק לבעלה. וכתיב האטאם, כתוב לגבי מים ושולח מים על, על פני חוצות, גם שם כתוב ללשון שולח. זה בדיוק גזירה שווה שהדם של נידן נחשב כמו, כמו מים, ואם כן זה יכשיר לקבל טומאה. אמרת, היא לא, אתה צודק שאפשר ללמוד כזה גזירה שווה, אבל אתה לא למדת את זה עד היום, אתה רוצה עכשיו להמציא את זה, להמציא גזירה שווה אי אפשר. רבנן, אדם דן קל וחומר מעצמו. אתה יכול ללמוד, לא, לא קיבלת מרבך את הקל וחומר, אבל אתה לבד אומר, תשמע, אם את הדבר הקל, אנחנו מחמירים בו, כל שכן שבדבר החמור נחמיר בו, אז אתה יכול מעצמך, אם יש לך דת תורה ישרה, אתה יכול לבד לעשות. אבל, ואין אדם דן גזירה שווה מעצמו, אדם לא יכול ללמוד גזירה שווה לבד, אלא אם כן הוא קיבל את זה מרבו, הלכה למשה מסיני, כי יכול להיות רש"י אומר, הפסוק הזה מגיע בשביל משהו אחר, אז אתה לא יכול לדרוש גזירה שווה לבד. למד וכולי, זאת אומרת הוא לא מטמא משום כתם ולא משום משקל, לא כך ולא כך. שואלת הגמרא, היינו תנא כמה. נו בדיוק, אתה אומר שדם ירוק לא מטמא, זה מה שתנא כמה אומרים. אומרים שיש רק ארבע מערות דמים. אומרת הגמרא נכון, באמת זה תנא כמה. רק אשמאלן, מאן תנא כמה שחולק על הקווה במהללל? רבי יוסי. ולמה רוצים להגיד לנו שזה רבי יוסי? בכל העומד דבר בשם אמרו, מביא גאולה לעולם. בשביל שנוכל להגיד מי התנא של המשנה. שאומר את ההלכה הזאת, שחולק על הקו בן מללאל, וסובר שדם ירוק, טהור. רוצים להגיד שזה דעתו של רבי יוסי, כדי שנוכל לומר את זה בשם אומרו, ולהביא לגאולה על העולם. כמו שהפסוק אומר במגילת אסתר, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, היא העבירה את הדברים בשם מרדכי, ובזכות זה באמת הם נגאלו מהגזרה של המן. במשנה למדנו איזה הוא אדום, כדם המכה. שואלת הגמרא, מהי כדם המכה? איזה סוג מכה אתה מדבר פה? אמר רבי יהודה, אמר שמואל, כדם שור שחוט. שואלת הגמרא, אם כן, למה אתה אומר דם מכה? ולמה, כדם שחיטה? מתרצת הגמרא, היא אמר, כדם שחיטה, הווה אמינא, ככולה שחיטה, גם כמו הדם שיוצא אחרי השחיטה. לכן הוא אומר, כמשמע לן, כדם המכה, כתחילת ההכאה של סכין. כמו המכה הראשונה של הסכין, הדם אז שיוצא, זה הגוון האדמומיות שמטמא. אולה אמר, הסבר אחר מה הכוונה דם המכה? כדם שיוצא מציפור חיה על ידי מכה, והגמרא פה מבררת מה הכוונה, היא באה אליהו. ציפור חיה, הכוונה לאפוקי שחוט, שלא כמו דם שיוצא מציפור שחוטה, שזה לא נחשב אדום וזה לא מטמא, או דילמה, ציפור חיה, הכוונה ציפור בריאה ולאפוקי כחוש, שדווקא הדם שיוצא מציפור בריאה, מתמה, הגוון שלא מטמא, אבל לא גוון של דם שיוצא מציפור כחושה, זאת אומרת הגמרא תיקו. זהיר אמר בשם רבי חנינה, מה שכתוב דם המכה, הכוונה כדם מאכולת, הכוונה קינה קינים, קינה של ראש, כמו הדם שיש לקינה שמהלכת על הראש. שואלת הגמרא מייטיבי, המשנה אומרת לגבי אישה שמצאה כתם של דם על הבגד, אז אם היא הרגה לפני כן איזה מאכולת, איזה קינה, אז אה, הרי זאת עולה בא, והיא אומרת שזה לא דם של... שיצא מגופה של האישה, אלא זה הדם של הקינה הזאת, כי הרי עכשיו הרגה קינה. מה אליו? גופה לגופה. מבין פה, איזה קינה מסתובבת על הבגד שלה? לא קינה של הראש, אלא קינה של כל הגוף. אז אתה רואה שגם דם, ואתה רואה שכשהיא הרגה את הקינה והיא מצאה אחי איזה דם שאמור לטמא, גוון של דם שאמור לטמא, אתה תולה באותה קינה, אבל הקינה הזאת היא לכאורה לח לא של הראש, אלא של כל הגוף, אז אתה רואה שדם של קינה של כל הגוף, זה הגוון שמטמא. ואתה גמרא, לא. דובר פה שהיה קינה... דרושה, ואת הקנאה הזאת היא הרגה, ולכן אנחנו אומרים שתולים, שהדם שעכשיו רואה זה הדם של הקנאה הזאת. עמי ורדינאה, עמי ורדינאה זה על שם ורד, בגלל שהוא היה נאה, ולכן קראו לו בשם הזה. הוא אמר בשם רבי עברו, יש אחרים שאמרו שהוא היה גר במקום שככה היה שמו, הוא אמר בשם רבי עברו, הסיבה שכו, שהמשנה אומרת, מה פירוש מה שהמשנה אומרת, דם המכה? כדם אצבע קטנה של יד. שנגפה, שנפצעה, וחייתה, הבריאה, החלימה, וחזרה, ונגפה שוב פעם, היא נפצעה. זה דם המכה, ולא בשל כל אדם. זה לא... גם כשקרה לאצבע את המקרה הזה, את הגוון של הדם אתה לא לוקח מהאצ... מה... מכל אדם כזה סוג של גוון, אלא דווקא של בחור שלא נשא אישה, ועד כמה, איזה גיל מדובר פה, שהוא עדיין נקרא בחור, עד בן 20. שאלת הגמרא, מעיתי ומשנה אומרת, אישה שהייתה במיטה אחת עם בנה או עם בעלה, והיא מצאה דם על עצמה, היא לא נטמאת. למה? כי היא תולה את הדם הזה בבנה ובבעלה. רגע, בן עד גיל 20, מסתבר. ביש למה שהיא את הכתם בבנה, משכחת לה שהבן הזה, הוא פחות מגיל 20 והוא לא נשא אישה. אלא בעלה, איך יכול להיות שהיא תולעת הכתם בבעלה? איך היא משכחת לה? מה? אם הוא כבר... זאת אומרת, מצד אחד הוא צריך להיות עד גיל 20, וצריך גם להיות שהוא מעולם לא נשא אישה. פה, הרי הוא בעלה, איך הוא לא נשא אישה? אמר רב נחמן בר יצחק, כן יכול להיות מקרה כזה. כגון שהיא כבר נכנסה לחופה והיא נחשבת נשואה, והיא עדיין לא נבהלה, לכן בעלה עדיין נחשב בחור. מדובר שהוא פחות מגיל 20. רב נחמן אמר, מה הכוונה דם המכה? כדם הכזה, שאדם מקיז דם, מוציא דם. זה הדם הזה, זה הגוון. שאולי את הגמרא, מייטי ואברייטה אומרת, מעשה שאישה מצאה כתם על הבגד. ותלה רבי מאיר את הכתם הזה בקילור. היה תחבושת עם משחה אדומה שהאישה הניחה על העין, הוא אמר שכנראה זה המשחה הזאת. ורב... ורבי תלה את הכתם בשרף של עץ שנקרא שקמה. מה אליו האדום? וכי לא מדובר פה שהוא תלה במשחה ובשרף לגבי כתם שהיה בצבע אדום? הרי אם אתה אומר שהאדום זה דווקא כדם מאכולת של אש, או כמו דם של בחור, אדם אדום חזק, המשחה והשרף הזה, אדם, הצבע האדמומיות שלו זה לא כזה חזק, אז לא יכול להיות שזה הכוונה. זאת אומרת הגמרא, לא, הוא לא תלה את המשחה הזאת, שזה בגוון של צבע אדום, אדום, אלא השאר דמים על הגוונים האחרים שדומים לאדום. זווית של כרכום, הרשימה של הדברים, אדמה שמעורבת במים וכולי. שזה יכול להיות גם הגוון של אותו משחה. המימר ומר זוטרא ורב אשי אבו יתווי קמי אומנה. הם ישבו לפני אומן שמקיז דם עם קרן כזאת. שקללי קרנא קמייתא להמימר, האומן הקיז דם להמימר, פעם ראשונה עם הקרן. חזייה, המים המתגונן על הדם, אמר להוא, אמר להוא, אתם מבינים? אדום דתנן קייהי. זאת אומרת, כן, אדם אדום שהמשנה מתכוונת, זה בדיוק הגוון הזה, אתם רואים, מסתכלו על זה טוב, זה האדום. בסדר? זה לא הספיק בשביל ההכרזת דם פעם ראשונה שלקחו ממנו בקרן? שקלו לאחריטי. לקחו ממנו עוד פעם דם. עכשיו, המימה מסתכל על הדם הזה, אומר להם, אמר לו, זהו, לא, הצבע הזה, הגוון הוא שונה, <laughs> אני, אומר, <laughs> אני מבין בזה, אני <laughs> אומר לכם, השתני, הצבע שלו שונה מהכזה הקודמת. אמר אשי אשריך אשריך. <laughs> המים, אז... המימר, אשריך המימר, שאתה זכית באמת להבחין בין דם לדם. אמר הבאשי, כגון ענדלו, ידענה ביניי אליי, אני לא כזה מומחה גדול בדם, אני לא יכול להבדיל, אני לא רואה שום הבדל בין הדם הראשון שלקחו ממך לדם הזה, לא מבעיה לי למרזי דם, אני לא יכול לראות כתמים של דם ולטמא אותם, כי יכול להיות באמת שזה טהור, כי הרי יכול להיות שאני לא מבחין בין סוגי דמים, אבל אתה, שאתה כן יכול להבחין בין דם שפעם ראשונה לקחו בהקזה דם לפעם השנייה, אתה יכול באמת להבחין בין דם לדם. עד כאן דף י"ט.